מלצמן, תן לי בדקה, וואלק. הסמרטוטה לא סחוט זה אחלה, הסמרטוטה לא סחוט חמודה, הסמרטוטה לא סחוט זה אחלה, הסמרטוטה לא סחוט חמודה. הסמרטוטה לא סחוט זה אחלה, הסמרטוטה לא סחוט חמודה, הסמרטוטה לא סחוט זה אחלה, הסמרטוטה לא סחוט חמודה. ערב טוב לכולם, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור קצר שהיה לנו לפני הקורנפיין. אנחנו מגיעים למקלט החזרות הקבוע שלנו באפיקים, שלפתע מגלים שאין חשמל במקלט. מה עושים? איפה נעשה חזרות? שאלנו. מלצמן הציע שיש איזה מקלט בעין גב של פרופגנדה, אמר תבואו, יהיה מגניב, יש כלים, יש סופים, מה לא? אז הלכנו לעין גב, פגשנו את מלצמן, פתחנו את המקלט, ירדנו במדרגות, פתחנו את הדלת, הדלקנו את האור. היה שם דרבוקה. רק דרבוקה. רק דרבוקה, לא טופים, לא גיטרות, רק דרבוקה היה שם. קדימה מותק, את יודעת מה לבקש, את יודעת מה הכידונת, את יודעת מה לחייק. אל תנסי 672 או 673, כי רק התמודדותים ב-675 ייתנו לך בראש. קדימה מותק, את יודעת מה את רוצה, את יודעת מה הכידונת, את יודעת מה לחייק. אל תנסי 672 או 673, כי רק התמודדותים ב-675 ייתנו לך בראש. כל איזו חיוג של 75, כל איזו חיוג של 75, כל איזו חיוג של 75, לקום על הרגליים להתחיל לפזר. כל איזו חיוג של 75, כל איזו חיוג של 75, כל איזו חיוג של 75, ידיים לרוסו כי יהיה